ביקור באחת מחברות ה... נקרא לזה הייטק המצליחות בישראל, הוליד חקירה שאנחנו עושים שם בשביל לשפר את השיווק ואת המחירות. ואני יכול לספר לכם שככה, אני משתף אתכם במה שמצאנו, כי אולי זה יעזור גם לכם. אחד הדברים שראיתי, שכשמתקשרים ועושים פולו-אפ לליד, מתקשרים לליד, לפנייה שנכנסה מהאינטרנט, לא תמיד הבן אדם עונה. ולמעשה, אחד המאפיינים שהמלצתי להם להוסיף, וכך אני ממליץ גם לכם, זה אפשרות לשלוח אס-אמס מהעמדה של הנציג. הרבה לא יודעים, והנה אני אגיד לכם, הרבה לא יודעים, יש דבר כזה שנקרא אס-אמס טריי. מי שירצה לדעת איך להתקין את זה, שידבר איתי או יכתוב לי למטה, אני אעזור לו בשמחה. SMA טריי זה בעצם תוכנת SMS'ים, לא מהטלפון של הנציג, אלא מהעמדה של הנציג. זאת אומרת שכשהוא שולח SMS מהעמדה שלו, ה-SMS שיתקבל בחזרה יגיע לנציג, ולא למספר 03 של המשרד. מה זה אומר? זה אומר שאם בן אדם לא עונה לך, במקום לנסות כמה פעמים וסתם לשרוף את הליד או לעצבן את הבן אדם, הדבר הפשוט ביותר, הוא לשלוח לו SMS ולהגיד אלעד, זה ציפי ממשה. מתי נוח לך שנדבר? ראיתי שהתעניינת במוצר שלנו. הוא עונה את ה-SMS וה-SMS חוזר לעמדה של הנציג, וכך אתם בעצם יכולים להגביר את ההמרה. אז הנה טיפ נוסף בשבילי, ממני אליכם, ואני יכול להגיד לכם שזה משהו שבהחלט, בהחלט, בהחלט יכול לעזור לכם להגביר את ההמרות. אז יאללה חברים, ללכת וליישם ולהשתמש ב-SMS'ים כשאתם מטפלים בלידים, כי מה לעשות, יש לקוחות שלא תמיד זמינים או לא רוצים לענות לטלפון לפני שהם יודעים מי הם מדברים. אני אלעד מסקסס, חפשו ייעוץ עסקים, שני יהודים בחנות האפליקציות, מעל 2,000 טיפים מחכים לכם שם. ביי ביי.